אבל רגע, דוקטור רועד הרשקוביץ, בואי אליך, יש מחקר שאומר שאנשים אופטימיות חיות יותר שנים. נכון. איך הגיעו למסקנה הזאת? אז קודם כל אני רוצה להגיד, אמנם אני איש מקצוע, אבל אני מוריד את הכובע למריאן, רק מלשמוע אותך מדבר, נראה לי שאני צוצנדר שלך יחף. תודה רבה. כי אני לא עומד ברמות האופטימיות שלך. אנחנו כולנו צריכים ללכת לסדנאות אצל מריאן, זה בטוח. גם מעולה, ממש. תודה רבה, אתה מרגש אותי. באמת. אני חושב שיש הרבה היגיון במחקר הזה, כי יש הרבה דברים שאנחנו יודעים על חשיבה חיובית. קודם כל אנחנו יודעים שחשיבה חיובית משפיעה על המצב רוח. נכון, אנחנו מרגישים יותר טוב, מרגישים יותר אופטימיים, יותר רגועים, יותר שמחת חיים, יותר רצון לחיות. אז כבר יסתדר שנרצה לחיות יותר זמן, זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו יודעים שהחשיבה שלילית מפרישה הורמונים. אוקיי? כשאנחנו מנתחים דברים בצורה שלילית או מאיימת או לא בסדר, זה גורם לגוף או למוח להפריש כימיקלים של אדרנלין וקורטיזול ונורפינפרין. הכימיקלים האלה הם כימיקלים של מצבי הישרדות, כי להכניס אותנו למצב של סטרס. הילוך חמישי, שזה בסדר באופן רגיל כשיש משהו. כשיש סכנה זה בסדר, אבל נכון, כשזה כל הזמן. נכון, אם אנחנו עושים את זה ביום-יום, אז אנחנו כל הזמן בהילוך חמישי, וזה גומר את הגוף. לא רק זה, בדיוק כמו שמריאן אמרה, למשל, כלים על השולחן שנשארים עד הבוקר, זאת לא סכנה מיידית, אבל הגוף מעלה את ההורמונים באותה רמה, בגלל שיש צלחות, נגיד. כן? וזה עניין של תפיסה. אם כן. אנחנו, הרי מה אני שומע את מריאן אומרת? אם הילד לא יתקשר, אם קרה משהו, בסדר, לא נתמקד בזה יותר מדי. כשאנחנו נותנים לדברים לא נעימים, פרשנות הרבה יותר גדולה ומאיימת ולא בסדר, ואנחנו נתקעים על הדברים האלה, אז אנחנו מפרישים יותר את הכימיקלים האלה. כמה שנים אופטימיות שווה? באריכות ימים. זה לא עובד, זה לא אין תבורה. יש, יש, הייתה לי תשובה קלה ותבורה. אבל מה שאנחנו כן יודעים, זה שהכימיקלים האלה הם גורמים למחלות. הם גורמים לתוקפים את המערכת החיסונית. בעצם כשיש קורטיזול גבוה שזה הורמון הסטרס, אז יש פחות מערכת חיסונית חזקה. נגיד אצל נשים האיזון ההורמונלי משתנה, נכון? אמרת עיכול אפילו מושפעת מזה. גברים, כן? נשים, אנחנו נכון? מה הצעד הראשון ההתנהגותי שאפשר לעשות בו שינוי? יש כזה דבר? כן, אנחנו תמיד מתחילים עם ההבנה שאין חיים בלי טוב ובלי רע. כל החיים זה רכבת הרים, תמיד דברים קורים לא לפי הציפיות שלנו. ואנחנו יכולים, כשאנחנו רוצים לעשות משהו, להגשים משהו, אפשר להתמקד בסיכוי שכן או בסיכוי שלא. כשאנחנו מתמקדים בסיכוי שלא, אנחנו פוחדים מזה שניכשל, ומה זה אומר עלינו, ומה יקרה אם ניכשל, וזה רק יוצר סטרס והגנתיות, וחוסר יצירתיות, וחוסר מוכנות לנסות ולהיכשל. נכון. כשאנחנו מתמקדים בצד הסיכוי שנצליח, לא בוודאות, לא חייבים, אבל בסיכוי שכן, אנחנו יותר רגועים, יותר יצירתיים, חושבים על יותר פתרונות, יותר מוכנים ליפול, יותר מוכנים לנסות לקרות. לפעמים חוויות מגניבות, יוצאים למקום מסוים, בלי לחשוב ומגיעים למקומות אחרים.